שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-13 ביוני 2016, יום של ירח במאזניים ללא אספקטים של הירח לשום כוכב אחר, אבל קורה הרבה בשמיים בכל זאת. קודם כל, מרקורי, כוכב התקשורת, המחשבה והניווט שלנו בחיים, נכנס לתאומים. המזל השלט שלו הוא מאוד חזק במזל הזה, הוא ישהה שם במשך כמה שבועות והוא ייתן לנו תמריץ וכוח לכל הפעילות המנטלית, המוחית שלנו, המחשבות שלנו פועלות יותר מהר, יותר חלק, שטף הדיבור שלנו יותר מהיר, העניין שלנו קופץ מנושא לנושא באופן יותר נחפז ומהיר, אנחנו יכולים להשתעמם יותר מהר. הקצב עולה, הקצב עולה. היום כשהוא נכנס לתאומים הוא נמצא במולות למרס עדיין ו-150 מעלות לג'ונו, ג'ונו שמדברת על מערכות יחסים ארוכות טווח, מה שאומר שאנחנו צריכים מאוד להיזהר מוויכוחים עדיין, במיוחד במערכות יחסים שאנחנו מנהלים לאורך שנים. זה יכול להיות קודם כל מערכות יחסים של אהבה, אבל גם מערכות יחסים בתחומים של עבודה וחברות. ונוס נמצאת בתאומים ב-150 מעלות למרס, הרגשה שאנחנו לא מקבלים מספיק תמיכה בתוך מערכות היחסים שלנו, שאנחנו לא מקבלים, כיוון שוונוס קשורה גם לכספים, יכול להיות שאנחנו גם לא מקבלים את השכר המגיע לנו מידי אנשים שאיתם אנחנו עובדים, וכמובן שזה גם נמצא במרובה לחירון, נוגע בכאב שלנו, נוגע בעצב שלנו, נוגע במקומות שאנחנו פגועים בהם, כבר לא מהיום, ולכן התגובה שלנו יכולה להיות הרבה יותר חריפה, ואנחנו צריכים לשים לב לזה. נפטון, הכוכב שבעצם שלט על הרחם הקוסמית, על כל מה שהוא לא אנחנו, כל מה שהוא לא מבוית, הטבע, אלוהים, כל מה שהוא מחוץ לשיטתו של האדם, היום הכוכב הזה נכנס לרטרו, ואנחנו יכולים לראות תופעות טבע, או כל מה שחשוב, כל מה שאנחנו חושבים בקשר לאיך הטבע צריך להתנהג, הציפייה שיש לנו מהעולם יכולה להיות מוכזבת. אנחנו יכולים לראות שדווקא מה שציפינו זה לא מה שמתקיים, ושאנחנו חייבים לענות לאתגרים מחודשים בזמן הזה. תודה שהקשבתם, תראה מחר, להתראות.